שנת 2024 בנומרולוגיה. 2024 זה שנה שמדברת על יצירה, שיתוף פעולה קוסמי, לקיחת שליטה על החיים שלכם. מה זה שיתוף פעולה קוסמי? זה שיתוף פעולה עם הנשמה שלכם, עם עוד רבדים של החלק הרב-ממדי שלכם. אתם לא רק בני אדם בגוף, נכון? אתם, יש לכם עוד מלא חלקים שלכם. שיתוף פעולה קוסמי זה שיתוף פעולה עם עוד חלקים שלנו, אולי גם עם עוד המלאכים, הדרכה, הבריאה, אוקיי? הזמן לקחת שליטה על החיים שלכם, להאמין בעצמכם, וכמו שאמרתי, ליצור עם אור הנשמה, עם רצון הנשמה, הגשמה, שנה של עוצמה אישית, רוחנית וחומרית, שנה של שפע, שנה שמאפשרת לחלומות שלנו להתגשם. אנחנו רק צריכים אומץ ואסרטיביות, אבל זה הולך לקרות, ולהתמיד, אמונה והתמדה.